צא אל העצים, כתבה ריקי זקן. צא אל העצים וראה מבטם. איתנים הם, כה זקופים הם, שורשיהם לעולם. אין שני עצים אותו הדבר. כשם שאין שני בני אדם אותו הדבר. כל עץ יש לו קצב צמיחה משלו. שונים העצים, כל אחד מושפע מן הרוח אחרת. מצד אל צד, מטלטל, מחפש את השמש. ועמוקים השורשים בתוך האדמה. אני בטוח, אוחזים הם יד ביד. צא אל העצים, ולמד מהם, ולמד דרכם. צא, הונתה לך עץ משלך.